נציב יום גלעד בן ניב, זיווג הגון מהרה. בעיר שושן צהלה ושמחה. באיזה שפה המילה פורים? חודשי השנה, ניסן, אייר, מאיזה שפה נלקחו? מדוע נותנים לעני מתנה אחת ובמשלוח מנות נותנים לחבר שתי מתנות? עדיף היה לתת לעני כפול ממה שלתת לחבר. כיצד מרומז שמו של המן בארבע מצוות של פורים? מפני מה תכנן המן בחודש ניסן להרוג את כל היהודים בחודש אדר שלאחר מכן? וכי לא חשש שבמשך שנה שלמה יוכלו היהודים להישמר ולהימלט ממנו? מאחר שבכל מדינה ומדינה הכריזו אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, מדוע העיר שושן רק נבוכה? מה ההבדל בין שושן הבירה לעיר שושן? מדוע המתינה אסתר חודשיים תמימים ורק אז שלחה איגרות שניות? חלף זמן רב מי"ז בניסן, שאז נתלה המן, עד כ"ג בסיוון כששלחה את המכתבים החדשים. חתם סופר בדרשות כ"א מבאר שהשם פורים פירושו גורל בלשון פרסית. גורל זה פורים. מעין הדברים הללו כתב הרמב"ן שמות י"ב, ושם הוא אומר שכל החודשים המקובלים כיום, ניסן, אייר, סיוון, הם בלשון פרסית. לפיכך נבין היטב מדוע שמות החודשים המקובלים אינם מופיעים לא בתורה ולא בספרי הנביאים המוקדמים, אלא אך ורק בנביאים שהיו בזמן חורבן בית המקדש הראשון ושלטון פרס, כמו בזכריה א' ז', עזרא ו' ט', בנחמיה א'. וזה שנאמר במגילת אסתר, בחודש הראשון הוא חודש ניסן, הפיל פורו הגורל לפני המן. מעתה שואל החתם סופר שאלה גדולה. לכאורה הפסוק היה צריך לומר הפוך, הפיל גורל הוא הפור לפני המן, ולא לכתוב הפיל פור הוא הגורל לפני המן. שהרי פור הוא בפרסית, בגורל ובעברית. אלא יש פה רמז גדול ועצום. המן ברוע מעלה לא רצה לאבד כל זיק וזכר יהודי, להשמיד, להרוג ולאבד, פשוטו כמשמעו. אבל הייתה לו בעיה גדולה לתוכנית הסופית. איך ידעו הדורות הבאים שהוא הצליח לתקן את העולם כמו ביל גייטס וקלאוס שוואב? רוצה שישאר השם שלו על ההצלחה הגדולה שהוא תיקן את העולם והרחיק את היהודים מן העולם.
הרי לא יזכרו מי הם עם ישראל, וכבר לא ייזכר שמם בעולם. ואז עלה בדעתו רעיון גאוני. הוא החליט שברגע שהוא יצליח במזימה, הוא יקבע חג ויקרא לו גורל. חג גורל, שם מקורי. וכך בשעה שיחגגו הגויים ברבות השנים את יום עדם, הם ישאלו, מה פשר השם הזה של החג גורל? מאיזה לשון זה בא? ואז יגידו להם, זה מלשון הקודש, לשונם של היהודים. ואז יזכרו את הצלחתו של המן, שהוא הצליח להשמיד את היהודים. לכן הפיל פור הוא הגורל לפני המן. הוא השתוקק בכל ליבו שיקראו לחג הזה גורל. אבל נהפוך הוא, היום קוראים לחג הזה פורים בפרסית, כי הפרסים הם אלה שנכחדו מן העולם. איי איי איי, איזה תוכניות. סנואר התכוון לחסל את מדינת ישראל. ומה עלה בגורלו? שחיסלו את עזה. נישט עזה. עוד נשאר רפיח, רפה. רפה הם קוראים לזה, רפה. ונשאר עוד כדור לסנואר אחד ככה במצח, והכל יסתדר. ואולי יעשו חג על שם סנואר. סנואריטה. כיצד ערך המן את הגורל? במדרש תלפיות, בערך המן מבואר, המן היה מחשב גדול. והיו לו קוביות משחק לבצע את הקסמים שלו. הוא הטיל 3 קוביות, וראה למעלה את המספרים 1, 3, 3. צהל ושמח, כי המספרים האלה סימלו את הסבא שלו, אגג. 1, 3, 3 יוצא אגג. וזה היה בשבילו סימן משמעיה שהסבא כחישה, אגג, נמצא למעלה והוא מסייע לו וידו על העליונה. הפך את הקוביות לראות איזה מספרים נמצאים למטה, ומה הוא ראה שכתוב? 6, 4, 4. עוד יותר שמחתו הלכה והתעצמה, כי הוא ראה שדוד מלך ישראל נמצא למטה. ולא הבין המן בשעה שהפך את הקוביות, ונהפוך הוא, דוד היה למעלה ואגג היה למטה. החתם סופר בדרשות קכ"ד א' מבאר גילוי עצום ביותר, שכל 4 מצוות היום מרמזות על דבר אחד, מפלתו של המן. עושים משתה בשמחה עם הרבה יין לזכר מפלת המן. מתי זה החל? במשתה היין שעשתה לו אסתר. אז אנחנו שותים, עושים משתה לזכר המשתה שקבע את גורלו. יש לנו מצווה נוספת, מגילה. קוראים בבתי הכנסת על מפלת המן. כולם בכל העולם היהודים קוראים במגילה פעמיים, ביום ובלילה. ונותנים דגש גדול להמן הרשע, שמרעישים ורוקעים ברגליים כשמזכירים את שמו. יש לנו עוד מצווה, משלוח מנות. מנה זה אותיות המן. אז אנחנו שולחים מנות.
יש לנו עוד מצווה. מתנות לאביונים. מתנה זה אותיות המון מת. מתנה, המון מת. עכשיו, זה אומר החתם סופר. עכשיו נוכל להבין דבר תמוה במצוות יום הפורים. מדוע במצוות משלוח מנות נצטווינו לשלוח 2 מנות לכל אדם? במצוות מתנות לאביונים, מתנה אחת מספיק לכל אביון. האם ייתכן שאני יקבל פחות מחבר? כי חבר יכול להיות עשיר. למה אתה נותן לו 2? אני מסכן, תן לו הוא 2. אבל לפי החידוש הפלאי של החתם סופר, מאירים הדברים באור גדול. למה מתנה אחת מספיקה לאביון? כי מתנה אמרנו זה המון מת. כמה פעמים הוא יכול למות? פעם אחת הוא יכול למות. אולם אי אפשר להסתפק במונה אחת, כי מונה זה אותיות המון. ואיך נשלח לידיד ולחבר מנה אחת שהיא מרמזת על המון? מונה זה המון, אז זה כאילו הוא חי. לכן תקנו חכמים לשטוח 2 מונות, ואז נוספת האות תו למילה מונה, ושוב פעם יש לנו המון מת. נפלא מועד, נפלא מועד, נפלא מועד. ומתבהר לנו להפליא שכל 4 מצוות יום הפורים, ואפילו השם פורים, בא לרמז עניין אחד, מפלתו של צורר היהודים המן. ומעתה פליאה גדולה מאוד, מפורש במגילת אסתר, שהמן הפיל פור בחודש ניסן, ועלה לו הגורל לחודש אדר. איך יכול להיות שהמן מוותר על גורם ההפתעה ומותיר ליהודים שונאי נפשו, שנואי נפשו, 11 חודשים תמימים להתכונן ולהתגונן מפני הרעה שעתידה לבוא עליהם? עוד צריך להבין, כיוון שבכל מדינות המלך אבל גדול ליהודים, צום ובכי ומספד, שק ואפר יוצע לרבים, רק עיר אחת נאמר בה נבוכה, בעיר שושן נבוכה. המלבים והגאון מווילנה, זיכרונם לחיי העולם הבא, מבארים מהלך מיוחד במינו. המן חכם גדול להרע, הוא ידע מחודש ניסן ועד אדר יכולים לעשות היהודים השתדלנות אצל אחשוורוש, לשכנע, לפייס, לשחד ולעשות כל תצדקה שבעולם לבטל את הגזרה. לכן הוא הכין 2 מכתבים. מכתב ראשון הוא כתב את הפתרון הסופי. במכתב הזה לא היה מיוחד להמון העם, הוא נשלח רק למלכים ולשרים שבכל מדינו ומדינו, לחשדרפנים ולפחות. והוטל עליהם לשמור בסוד מוחלט את תוכן המכתב ולא לגלות לאיש. המכתב השני נועד לכל העם, ושם נאמר בי"ג באדר תהיה מלחמה, אבל לא גילה נגד מי ולמה. את הסוד הזה הוא התכוון לגלות בסמוך למועד, בכדי לשמור על גורם ההפתעה בשלמותו. וזה ניכר במגילה באופן ברור ביותר, שנאמרו 2 פסוקים נפרדים לגמרי.
בתחילה נאמר, ציווה המן אל החשדר פני המלך ואל הפחות להשמיד, להרוג ולאבד. ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז. אז זה התוכנית המלאה שנשלחה עליהם בלבד. פסוק לאחר מכן מבואר ששלח איגרת אחרת לכל העם עם מסר שונה. שם הודיע להם להתכונן, לא הסביר למה. שנאמר פתשגן הכתב, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. כולם צריכים להתכונן ליום הזה, לא יודעים למה ועל מה. ומעתה התבהר להפליא שהמוח הקודח והמרושע של המן תכנן מזימה שטנית עם גורם הפתעה בשלמות. אבל תראו איך השם מפר עצת רשעים. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. איי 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 איי. סנוואר תכנן עם נסראללה לתקוף את ישראל אותו דבר, מהצפון וזה וגם מיהודה ושומרון. אבל הוא פחד לדבר איתו בדברים ברורים שהמודיעין לא יקלוט, כי יש האזנות ודרכים כיצד לגלות מה מתכננים. אז הם דיברו ברמזים, כאילו, בלי לדבר במילים וזה וזה. ולכן התרעם נסראללה, לא אמרתם לנו שאתם פותחים, עכשיו אתם רוצים שנעזור לכם? זה היה בהתחלה ככה. אז מה יצא בסוף? שבסוף, קודם כל הוא התכוון לעשות הפרד ומשול, לגרום לכאוס בתוך העם, ושיזרקו את ביבי ויפרקו את המדינה ואת הכל, ולא יסמכו על הצו הזה. ובקיצור, מה יצא? שרבים מעם ישראל מתייהדים, כמו במגילה. אפילו שמאלנים מתחילים להתייהד. למה? כולם ביחד במלחמה, איש ליד השני, ומכירים פתאום את אלה שהיו שנואי נפשם. והשמאלנים מבינים את הטעויות שלהם. הייתה שמאלנית אחת שאמרה, שמה הפך לה את הראש? שהעזתים, החמאסים, הנאצים, קראו להם מתנחלים לכל היישובים. הם שונאים את המתנחלים, ועכשיו הם רואים אותם גם מתנחלים. אז כאילו מה ההבדל בינינו לבינם? אנחנו יהודים, בגלל שאנחנו יהודים, אז הם שונאים אותנו. זה לא קשור, מה אנחנו חושבים, אנחנו בעדם, אנחנו רוצים בטובתם. והיא הסבירה איך חינכו אותם, את כל השמאל. למה הם שונאים את המתנחלים? כי הם לימדו אותם שאין דבר כזה שאנשים לא רוצים לחיות. כל האנשים רוצים לחיות. רק תיתן להם שפע, תן להם כסף, תן להם עבודה, תן להם זה. אז הכל יהיה בסדר. מי עכשיו מונע את זה? המתנחלים, כי הם כובשים. הם נמצאים במקום כבוש לפי דעתם, ולכן הם גורמים שלא יהיה שלום עכשיו, שלום עכשיו, שלום עכשיו. הם כבר אומרים עכשיו. מי לא עשה שלום בסוף? ערפאת לא עשה שלום, אבו מאזן לא עשה שלום. נתנו להם כבר הכל, נתנו להם קווי 67 פחות קצת 4%, וגם את הגולן והכל ביבי נתן, ואת חברון נתן להם, נתנו להם את
והוציאו את כולם בהתנתקות ועשו שום דבר. עכשיו! שלום עכשיו! עכשיו! איפה עכשיו? עכשיו מה קרה? ורבים מעמי הארץ מתייעדים. מי הפך את זה? מי שהפך בפורים את הכל. אז הוא תכנן עם הפתעה ולא גילה. רק לשרים מכתב בנפרד עם כל התוכנית, ולעם תתכוננו ליום פלוני אלמוני. מוסיף המלבי בחידוש גדול. בשעה שאחשוורוש הסיר את טבעתו מעל ידו ונתן אותה להמן, הוא לא ידע בעצמו מה כותבים באיגרת. כי המן הערים גם על המלך עצמו. הסופרים כתבו כל מה שהמן ביקש. ולכן נאמר הרצים יצאו דחופים. כי המן שלח בבהילות טרם שאחשוורוש יגלה את תוכן האיגרת. הסתירו מאחשוורוש כמו שהסתירו מביבי את כל מה שהולך לקרות באותו יום. ורבים סוברים שהייתה פה בגידה ודאי מתוכננת והכל. יש מישהו שאומר דברים חזקים ביותר, חזקים ביותר. אתה שמעת אותו? לא שמעת אותו. איי איי איי, דברים חזקים ביותר. רגע, אולי יש לי פה, אני חושב שיש לי פה. חשוב לשמוע, חשוב לשמוע, וגם צריך לדעת. כולם שיעמדו לדין, שאף אחד לא יחקור את עצמו. אני רוצה חשבון נפש. אני רוצה לדעת את כולם שיעמדו לדין, שאף אחד לא יחקור את עצמו. אני רוצה את הרמטכ"ל, את ראש השב"כ, ואני רוצה את אלוף פיקוד דרום, את אלוף פיקוד מרכז. אני רוצה אותם בחקירה לדין. אני לא רוצה אף אחד מתוך הצבא שיחקור את עצמו. זה מה שאני רוצה. אני רוצה לדעת למה באחד בלילה חליבה באילת לא מרים טלפון לראש הממשלה ואומר לו הולכים לתקוף אותנו. אני יותר רוצה לדעת למה ראש השב"כ משקר ואומר, ראש השב"כ משקר ואומר הורדתי צוות תקילה לדרום, ויושב רב פקד באזור הדרום במשטרה אומר לא היה שום צוות תקילה. אני רוצה לדעת למה לא הוציאו את חיילי גולני, למה אמרו להם תזוזו מהגדר. אני רוצה לדעת למה לחמאס, הנאצים הללו, יש סרט שבשעה 5:45 שהשמש לא זרחה הם תוקפים את אוגדת עזה, ולמה הצבא אומר שב6:30 בבוקר תקפו אותנו. אני רוצה לדעת למה חיל האוויר לא עלה ב6:30 באוויר עם המטוסים שלו, למה רק ב1:45 עלה המטוסים עלו לאוויר. אני רוצה לדעת למה לא דיווחו לשר הביטחון גלנט. זה מה שאני רוצה לדבר, שיסדרו איתי לדברים האלה, ואל תדבר איתי כרגע על ימין ושמאל ושמאל וימין, זה לא מעניין אותי. אני רוצה תשובות. אני רוצה תשובות למה לקחו לרפי אוחיון משדרות, למה לקחו לציוד ההזנה שהוא הזין לחמאס. אני רוצה לדעת למה הרס"רית ב8200 אשת קבע שדיווחה שנה מראש בחומת יריחו ואמרה שהולכים לעשות את מה שעשו לנו, למה חליבה אמר אם תגידי את זה עוד פעם נכניס אותך לכלא. שאלות יפות. אז המן הסתיר מאחשוורוש, לא אמר לו מה כתוב באיגרת. בספר עיון יעקב אז הוא אומר רעיון נפלא, ומקדים לשאול כמה שאלות. אחשוורוש אמר להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. בדבר תמוה, הרי המן עדיין לא נתן את הכסף, ואחשוורוש עוד לא קיבל דבר. למה הוא אומר לו הכסף נתון לך? הרי הוציע לו 10,000 כיכר כסף. השאלה השנייה, באיגרות של המן כתוב להשמיד, להרוג ולאבד, וכתוב גם ושללם לבוז. איך מהין המן לקחת כסף מהיהודים, דבר שאחשוורוש לא הרשה לו? אפילו בצה"ל אומרים לא לקחת. ביזה אומרים. שאלה שלישית, מה פשר השאלה של אחשוורוש? מי הוא זה ואיזה הוא? מה זה? אתה מציג את עצמך תמים ושוטה כאילו אתה לא יודע מכל הקנוניה והגזרה הנוראה? הרי אתה נתת את הטבעת, אתה חתמת על הגזרה. איך אתה אומר לאסתר מי הוא זה ואיזה הוא?
על כורחנו צריך לומר, אחשוורוש לא ידע מה גזרה בכלל להשמיד, להרוג ולאבד. כי לאחר מילות הגנאי ודברי לשון הרע שאמר המן בגנות עם ישראל, ובכישרון גדול הצליח לשכנע את אחשוורוש בדבריו שאותו העם מבזים את המלכות ומסבים נזק גדול למדינה, ביקש המן מאחשוורוש ייכתב לאבדם ב10,000 כיכר כסף אשכול אל גנזי המלך. אתם רואים יועצים של מלכים וכאלה של ראשי ממשלה יכולים לחרטט אותם. חמאס מורתע, אין דאגה, אין שום דבר. מי עושה נזק למדינה? לא החמאס, החרדים שהם לא מתגייסים, שהם לא שותפים בעבודות, מהפכים הכל. מה השיב לו אחשוורוש? אם אתה רוצה שהם יטיבו את דרכיהם הרעים, אתה יכול להטיל עליהם מיסים כבדים והכסף נתון לך. רק אם אותן הסנקציות הכלכליות והעונש הכספי לא יועילו, אז והעם לעשות בו כטוב בעיניך, ואז יש לך רשות להורגם. אם הם לא יאותו לעמוד במיסים שאתה תכפה עליהם, אתה יכול להרוג אותם. אבל המן הזדרז יתר על המידה וגזר מיד להשמיד, להרוג ולאבד, וגם ושללם לבוז. ואז הרצים יצאו דחופים כדי שאחשוורוש לא יספיק לגלות את התרמית. אל תשכחו, שולחים ל127 מדינה. לך תאסוף את זה. אין טלפונים. אין טלפונים. צריך עוד פעם רצים על סוסים ממדינה למדינה. לכן נבין היטב מדוע כעס בסוף אחשוורוש ושאג בקול גדול, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? אני לא הרשיתי מעולם לעשות כדבר הזה. מטעם זה מוסיף העיון יעקב לבאר את מאמר אסתר, כי אין הצר שווה בנזק המלך. שווה בנזק המלך. יש להבין איזה נזק עשה המן למלך אחשוורוש. נזק עצום. הוא לא התחיל במיסים ובסנקציות כלכליות כדרך מלכים אחרים, אלא ביקש להרוג את כל היהודים מיד. זה מעשה שלא יעשה, שמלך מולך על כל העולם ישמיד עם שלם ללא התראה מראש, ללא סיבה מוצדקת. זה אפרטהייד, ג'נוסייד. מה זה? ישר להג. וזה הנזק הגדול שהסב המן לאחשוורוש. עכשיו מבואר מה שאמרו הגאון מווילנה והמלבי. מדוע העיר שושן רק נבוכה בזמן ששאר המדינות ששמעו על גזירת השמד באבל, צום ומספד? הסיבה, יהודי שושן שמעו רק על המכתב השני שעתידה להיות מלחמה, ולא ידעו נגד מי תהיה, והיו נבוכים בינם לבין עצמם מה פשר המכתב המוזר והמסתורי הזה. כי שושן זה היה המעגל הקרוב לארמון המלוכה, ושם שמרו את הסוד בקפידה. אבל בשאר מדינות המלך
שם לא התאפקו והדליפו כמו בקבינט את תוכן המכתב להמון העם עם חיוך שטני נוטף ארס, ובן רגע כולם שמעו על רוע גזרה כנגד היהודים, ולכן מיד היו בצום ובכי ומספד. רק בשעה שמרדכי קרע את בגדיו ולבש שק ואפר סמוך לארמון המלך, אז גילו יהודי שושן את האמת לאמיתה, וגם הם החלו בצום בתענית לבטל את הגזרה. האבן עזרא מוסיף נופך נכבד ומגלה לנו מה ההבדל בין העיר שושן לבין שושן הבירה. מי שמתבונן בפסוקים מגלה, פעמים נאמר כך ופעמים כך. מה ההבדל? שושן הבירה זה המקום שנמצא ארמון המלך אחשוורוש וקריית הממשלה. ובוודאי שהיהודים לא התגוררו שם, מלבד מרדכי הצדיק שישב בשער המלך. העיר שושן זה העיר מסביב לשושן הבירה, ושם התגוררו כ20,000 יהודים. ממילא מתבאר הפסוק, והדת ניתנה בשושן הבירה, כלומר בארמון של אחשוורוש, בשושן הבירה, שם ניתנה הטבעת ומשם יצאה גזרה נוראה. ואילו העיר שושן נבוכה, מסביב לארמון החל חשש לכרסם בלבבות, והסקרנות התעצמה כי לא גילו מה רוצה אחשוורוש ומה זומם המן. עכשיו לפי זה מתבארים פסוקים נוספים להפליא. בתום המלחמה אמר אחשוורוש לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים באבד 500 איש. כלומר אפילו בקריית הממשלה שם היו מלא עמלקים, אז הרגו בקריית הממשלה 500. איך אנחנו יודעים? כי כתוב בשושן הבירה. ואיפה זה שושן הבירה? איפה שנמצאת קריית הממשלה. ועכשיו מבואר להפליא גם מה שנאמר, והעיר שושן צהלה ושמחה. שם התגוררו היהודים ושם התחילו במסיבת פורים. עכשיו מבאר לנו האבן עזרא, מפני מה ביקש מרדכי להרוג את כל השונאים של היהודים? לאחר שהמן ובני ביתו נתלו על העץ ועם ישראל ניצלו מהגזרה, יש להבין מה הצורך בנקמה מכל שונאי היהודים בכל מדינות המלך. השמאלנים אומרים, מה זה נקמה? מה זה לעשות נקמה? מה זה נקמה? יש כמה שאמרו שצריך לעשות נקמה. לא, מה זה נקמה? מה זה נקמה? אז רואים פה יהודי, זה יהודי, כן? מרדכי יהודי, רוצה לעשות נקמה בכל השונאים, בכל מדינות המלך. קודם כל נקמה, כתוב, אל נקמות השם. אל נקמות הופיע. אל נקמות השם. בין שני שמות של השם נמצא נקמה. למה? למה חשובה נקמה? כי הנקמה היא סגירת מעגל. רואים שיש דין ויש דיין. כשאתה יכול לנקום, נסגר המעגל. אבל אם לא מקבל האויב את מה שמגיע לו, לפי דין הסגירה של המעגל, אז לא רואים כאילו שהקדוש ברוך הוא נותן להשלים. לכן הנקמה היא נצרכת. עומק העניין, מה עמד בפני מרדכי? בעיה גדולה. מה שמנע ממנו להושיט יד לשלום
ולהשקיט את עדי המלחמה הקרבה ובאה. מה היה? את המכתב הראשון ששלח המן וציווה להתכונן למלחמה בי"ג באדר, לא ניתן היה לבטל בשום פנים באופן. למה? כי מה? בדיוק, כיוון שהוא היה חתום בטבעת המלך, ואת דבר המלך לא ניתן להשיב. כי כתב שנכתב ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. אז אם כן המלחמה בלתי נמנעת, ולכן היה מוכרח לצוות להפך, שהיהודים הם שיהרגו בשונאיהם, כי לא היה כתוב מי הורג את מי והמלחמה נגד מי. אז מה הוא עשה? השתמש באותו כתב שכתוב וחתום על ידי המלך אחשוורוש. כן, חייבים להרוג. את מי? את העמלקים. בלי להוריד את נסראללה והכל, לא יוכלו לחזור תושבי הצפון. חייבים. במכתב השני שנשלח, היה אפשרותו של מרדכי לבטל. למה? כיוון שנשלח במרמה. וכך שלח מרדכי לכל העמים. דעו לכם, המן בגד במלך, וכתב על דעתו ההפך מרצון המלך, להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים. ולכן אתם רואים, הוא נתלה על עץ גבוה, הוא ובניו. זה הראיה שהוא נתלה כבוגד. וממילא תוכן המכתב הראשון נכון עד מאוד, ותהיה מלחמה, אבל יד היהודים תהיה על העליונה. ולכן לא הייתה למרדכי ברירה אלא לקיים מה שנאמר במכתב הראשון ולערוך מלחמה. ובמקום להילחם ביהודים, מרדכי הורה להילחם בעמלקים. באיגרות השניות יצרו תיקון קל, שהיהודים הורגים ולא נרצחים. הראיה הגדולה, אשת המלך היא יהודייה, ולכן לא ייתכן שהמלך ציווה להרוג את בני עמה. זה ההסבר שנותן מרדכי. בהתאם לכך מבאר הגאון מווילנה, זה הטעם שאסתר המתינה עד כ"ג בסיוון במשלוח המכתבים החדשים, חודשיים. והיא כותבת שהיהודים יקהלו ויעמדו על נפשם בלהינקם מאויביהם. במבט ראשון אין לזה הבנה, כי בי"ז בניסן המן נתלה. למה צריך להמתין למעלה מחודשיים ימים כדי לשלוח את המכתבים האלה להינקם מהאויבים? ובפרט שבכל מקום הגיעו האיגרות ששלח המן, היהודים היו באבל ובצער רב. למה לא מיהרה להרגיע אותם? לפי האמור התבהר להפליא, מכיוון שלא היה ניתן לבטל את המכתב הראשון של אחשוורוש שנכתב ונחתם בטבעת המלך, לכן היה צריך להסביר את תוכן המכתב הראשון ולבאר שהמכתב השני נכתב במרמה. בשל כך היו מוכרחים להמתין עד שהשלוחים הראשונים עצמם יחזרו לארמון. אמרנו סוסים, כל מדינה ומדינה זה מרחקים עצומים, ורק אז יהיה אפשר לשלוח את אותם שלוחים כדי לגלות לכל העולם את התרמית של המן ולספר לכולם שהמלכה יהודייה. ואם כך בוודאי כוונת המלך אחשוורוש לא הייתה להרוג את כל היהודים, אלא להפך, שהם יהרגו את שונאיהם. ואז כתוב הרצים יצאו דחופים בפעם השנייה, כדי לתקן את האיגרות השניות ולגלות לכל העולם שהמלכה יהודייה והבוגד המן נתלה על העץ. למרות כל האמור, הגמרא במגילה י"ד
אומרת שאחשוורוש היה שונא ישראל לא פחות מהומן. וידע גם ידע מכל הקנוניה. והיה שותף לגזרה הנוראה. אז אם ככה חוזרות השאלות למקומן הראשון. כיצד זה המן זונח את גורם ההפתעה ונותן ליהודים כמעט שנה שלמה להתכונן לבאות. ויש להבין מה פשר פתשגן הכתב. פתשגן זה ספר הכתב שנשלח לאחר ההגירות הראשונות. לכן מוכרחים להציע עכשיו מהלך נוסף בדברי רבותינו. לדעה זו אחשוורוש ידע גם ידע מהגזרה הנוראה ונתן את החותמת בלב שלם ובנפש חפצה. ועדיין המן לא חשש מאיבוד גורם ההפתעה. איך יאירו הדברים על פי דברי חכמים זיכרונם לברכה? בתרגום שני פתשגן הכתב ד'. פה מחודש מהלך שונה לחלוטין מקודמו, המאיר את המן באופן שלילי במיוחד. מלבד האיגרת ששלח המן לשרים והמלכים בכל העולם עם התוכנית להרוג את היהודים, עוד הוסיף את פתשגן הכתב, וזה היה התוכן השטני והנכלולי. ככה הוא כתב, שימו לב. בי"ג באדר חייב כל גוי שרואה יהודי להרוג אותו, כמו שכתוב בקוראן, שמאחורי כל עץ הם ישמעו לקום להרוג את היהודי, וככה הם עושים. כתב המן בי"ג באדר חייב כל גוי שרואה יהודי להרוג אותו, ואוי לו למי שימרה את פיו של המן. ולא רק זה, הוא פנה אליהם בשיטת המקל והגזר. מצד אחד אמר, מי שיהרוג יהודי יקבל לרשותו באופן מיידי את כל רכושו. ממש כמו שאבו עבאס, אבו מאזן, משלם כסף לכל מי שהורג יהודי ולמשפחתו לעולם. מצד שני, מי שיחמול על היהודי ולא יהרוג אותו, עונשו יהיה תלייה בכיכר העיר ובכל משפחתו. כמו שסנואר רצח את כל הבוגדים, הוא לא הרג יהודים עד 7 באוקטובר, הוא הרג מוסלמים ערבים שהוא גילה לפי דעתו שהם בוגדים. והוסיף המן רוע על רוע, והודיע לכל השרים והמלכים בכל עיר בערי המלוכה, אם יימצא יהודי חי ישלמו המלכים והשרים בחייהם, הם ובני משפחותיהם. שמעתם? פה נלחמים לגרש את המשפחות ששיתפו פעולה ונתנו גיבוי ומהללים, שוקלים ושוקלים ושוקלים אם לגרש. תראו מה המן עשה, הורג את המלכים ואת השרים כולם אם יימצא יהודי אחד במדינה. שמעתם דבר כזה? הגויים לא שמאלנים. צריך להכיר את המזרח התיכון, לא מכירים את המזרח התיכון, לא מבינים איך זה עובד פה. חושבים זה אירופה, שזה האירופאים ההבלים מכניסים מהגרים שצועקים להם שהם ישימו את הדת שלהם, השיעה, ואנחנו נחסל אתכם. אומרים להם במדינות, מהגרים רק הגיעו אתמול כבר אומרים להם אנחנו נחסל אתכם, זה לא שלכם, זה שלנו, כל העולם שלנו. זו המלחמה האחרונה, אדום וישמעאל. בקיצור, מה שהוא כתב המן, אין לאן לברוח, אין מי שימלט מהגזרה שלו. וגם
ידוע שהגויים לא צריכים הרבה תמריצים בשביל להרוג יהודים. אנטישמיות זה מאז ומתמיד. אנטי שם. אנחנו משם יצאנו. שם חם ויפת, אנחנו יצאנו משם. שמים אנחנו. והם אנטי שם. אנטישמים. לכן ידע המן. אין לו לחשוש מאיבוד גורם ההפתעה, כי אין לאף יהודי שום דרך לברוח. לאן תברח? שולט בעולם. איפה תברח? נתיבי הבריחה סגורים, מסילות ההצלה נעלמו בחשיכה גדולה, לכן לא בוער לו. וכך גם יובן היטב. מה עלה בדעתו שהיה משוכנע ובטוח? שביום אחד בלבד הוא יספיק לבצע תוכנית מורכבת וסבוכה, לך תמצא את כל היהודים בכל החורים. מה שגרמניה המרשעת לא הצליחה ב6 שנים, המן היה בטוח שיספיק ביום אחד. אתם שומעים איזה רשע, איזה גזרה. יש אומרים למה הוא לא עשה את זה בשבוע, בשבועיים. אומרים שפשוט מאוד הוא ידע מההיסטוריה שכל פעם שהיהודים ניצחו הם עשו חג. אז נגיד חנוכה זה היה 8 ימים, שהיה נס, אז הם עשו 8 ימים. אם הוא יעשה שבוע, אם הוא לא יצליח בתוכנית, הם יעשו שבוע חג על חשבונו. אז הוא אמר לא, שיהיה חג יום אחד, אם אני לא מצליח, שיהיה להם רק יום אחד חג. כשמרדכי ראה את התוכנית האדירה שמתוכננת לפרטי פרטים, מיד קרע את בגדיו. לא הייתה מעולם תוכנית ערמומית מרושעת כזו. מצד אחד, המן נתן פיתיון בדמות הרכוש היהודי. לכל מי שיצליח להרוג יהודי, כל יהודי שאתה הורג, קח לו את כל הרכוש. ושללם לבוז. מצד שני, גוי שירחם על חברו היהודי, אין חסידי אומות העולם. הוא ובני משפחתו למיתה. בכל מדינה אחריות מגולגלת לפתחם של מלכים ושרים. אם יישאר יהודי חי אחרי יום אחד, ישחטו את המלכים והשרים בשערי העיר. ואז החלו כולם, השרים והמלכים, בקדחתניות להתכונן. והוא היה מחכך את ידיו בהנאה ומתרווח על כיסאו המלכותי, כשהוא יודע שמלאכתו תעשה על ידי אחרים. אבל הוא שכח רק דבר אחד, שיש בורא לעולם. והקדוש ברוך הוא ביטל את זממו והפר עצתו והשיב לו גמולו בראשו. והרצים יצאו דחופים להודיע למלכים והשרים שהתוכנית קיבלה תפנית מפתיעה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם גם היום, אמן. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וכל עונג שבת. ישמחו במלכותך
שומרי שבת וקורא עונג שבת. מקדש שמיעי שבת. מקדש שמיעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדש שמיעי שבת. מקדש שמיעי שבת. שבת שלום.